סש עם נשמה, שבוע טוב לכם, בשורות טובות, חודש טוב ומבורך. אנחנו כאן לכבוד הילולת הבבא סאלי, רבי ישראל אבוחצירא, 37 שנים להסתלקותו של הצדיק. ובכל שנה מתגודדים באמת עשרות אלפים, מאות אלפים אפילו, בציון הקדוש בנתיבות, אלא שהפעם בצל הקורונה וההוראות המחמירות יגיעו אולי בודדים, אם בכלל. אני מעריך שלמרות הסגר תמיד ימצאו את הזמן והמקום לעשות שם סעודות ליד הציון, לבוא ולומר תהילים בסמוך, להתפלל, יהיו כאלה שלא יוותרו על זה. גם אנחנו, כאן, במוצא שם נשמה, לא מוותרים על הבבא סאלי, נדבר על האיש הצדיק הזה, שהשאיר רושם גדול מאוד, לא רק על הספרדים, גם על אחינו האשכנזים, ועל עמך ישראל בארץ ובעולם, עם הרב ראובן זכאים, שבוע טוב לך. שבוע טוב, חודש טוב. ועם רב חיים ברזילאי, שאימך הייתה מבשלת שם, בבית של הבבא סאלי. בזכותה זכיתי להיות הרבה הרבה שם. כן. הרב שמריהו בוטמן, נדבר על הקשר של הרבי מלובביץ' עם הבבא סאלי, רבי ישראל אבוחצירא, וכמובן לצידי האיש היקר, רב משה לנצמן, הקאוצ'ר האגדי, שייתן לנו כמה טיפים גם בחודש שבט, איך בעצם לצמוח. שמחה. כן? איך לצמוח מהריקבון לצמיחה יעילה ומועילה, איך עושים את זה יחד עם כולם, כאן בעבורכם צופים יקרים, אלחנן בן חיים המלכן, חברת הדרן, לי קוראים אורי רווח, ואנחנו כבר מתחילים. אז זהו. מצוין. הרב זכאים, בוא ספר לנו קצת מי היה הבבא סאלי, רבי ישראל אבוחצירא, בבקשה. טוב. קודם כל בוא נגיד לחיים, אנחנו אמרנו לחיים, על הארק, על המחיה, שהבבא סאלי היה נוהג להשקות את כל מי שבא אליו, אולי מוותר, תשתה, ככה, לא חצי כוס כמו שאנחנו חושבים עכשיו, הוא שליש רב כוס, אלא כוס שלמה לפעמים, לשתות ככה, להיות בביטול גמור, כדי לקבל את הברכה ולהביא את השפע לחיים האישיים ולעולם כולו. לחיים. מה הסיבה באמת כל העניין הזה של הבבא סאלי עם מחיה? הוא הנה. אמר שהוא עושה בזה כוונות גדולות. פעם אמרו לו באיזה מקום שהוא היה, הנה עכשיו הוא ייתן לנו, ישקה אותנו. הוא שמע את זה, אמר, לבעל הבית, אל תביא שום שתייה, שום כלום. וואו. אין ערק ואין כלום. ואז אמרו לו, הרב, למה? הוא אמר, הם לא מבינים. זה לא ערק, זה... איתו אנחנו עושים דברים ש... זה השפע. ייחודים. כן. אנחנו לא מבינים בזה, אנחנו לא מקובלים. הרב זכאים, על הבבא סאלי. האמת שהבבא סאלי הרי התקדש בכלל ישראל, כפי שהזכרת רב אורי, זה דבר באמת תופעה, שכמעט אין לה אח ורע. יהודי שהגיע מתפילאלט, מהעיירה די נידחת במרוקו, אבל הוא עצמו כבר היה צאצא לגדולים וצדיקים, שכאשר מאוד מעניין, אולי הרוב לא כל כך יודעים, שהמקור של המשפחה הוא דווקא מדמשק. בסוריה. בדיוק, רבי שמואל אביחצירא הוא אבי המשפחה, יש איזה סיפור מפורסם איך שהוא הגיע, אבל בדרך לא דרך הגיעה המשפחה למרוקו, ושם מנוחתם כבוד של ראשי המשפחה, ועד הבבא סאלי ועד אורנו אנו, שכמובן השושלת הזו נמשכת ביתר שאת וביתר עוז, וזה באמת דבר שהוא בגדר תעלומה, שדי מצאו לה כמה פתרונות, אחד מהם כבר אמר אחד מגדולי הצדיקים של אביחצירא, שאחד הסודות שלהם זה איה הקדשה היא בעיניים. כלומר, שמירת העיניים המיוחדת שלהם, זה מקור הקדושה. כך הם הליצו על הפסוק, היה הקדשה בעיניים, ולכן גם על הבבא סאלי מסופר שממש מגיל קטן היה קדוש מרחם. שמרו עליו מכל משמר, לא נתנו לו לצאת, ומדובר על מרוקו של אז, כולם מלאה צדיקים, ואם אישה אולי אי פעם הייתה יוצאת לרחוב, וגם מזה מנעו אותו, וטבילות, ועבודת השם. ועלית על כולנו צריך לציין את לימוד התורה שלו, שהיה ממש מעט לעט, בשקידה גדולה, וכל זה תוך כדי צומות וטעניות. ההשגות הגדולות ביותר, אחיי ורעיי, לא באות אך ורק מסיגופים וטעניות, שכידוע, הם לא נחלת הכלל. החוכמה הגדולה היא שלמרות כל הקושי, וטעניות הפסקה, שזה אומר משבת לשבת, וקראתי שנכדו הגאון הצדיק המקובל רבי דוד אבוחצירא אמר, אנשים חושבים, אדם מתענה שבוע שלם עכשיו, בואו מה שנקרא לשחרר, עכשיו צריך לאכול כמו שצריך. האדם מתכונן לשבוע שלם תענית, אולי עכשיו אפשר לאכול. הוא אומר, מה היה מאכלו של הסבא קדישא? במוצאי שבת היה אוסף את הליקוטים, השאריות של החלות של השבת, עם כוס תה, ועם זה הוא הולך להחזיק שבוע שלם של תענית. זה לא דבר שהוא בהשגתו של כל אחד, אבל מה כן? בתוך השבוע הזה, עם כל התעניות והעצומות, לימוד תורה רצוף בשקידה והתמדה, זה עובר לזה שהוא היה ראש ישיבה בתפילת, ומתלמידים, שלימד אותו ממש נגלה.
זה אולי לא רבים יודעים, אחר כך הוא עולה לכהן כבוד כרעבד ערפוד, היה ראש אב בית הדין שלה, והוא חתום על כמה פסקי דינים, ממש הלכה למעשה, כל הסמכת השוחטים והרבנים והדיינים, הכל התנהל על פיו, הוא זה שגם היה הולך לבתי המטבחיים ולהבדיל המקוואות, לבדוק אם יש שם איזה בדק לתקן, ממש לא חסך מעצמו טרחה ועמל כדי לשקוד על טהרתם של ישראל, על קדושתם של ישראל, ועד שהגיע לארץ הקודש... אז זהו, לפי מניינם ב-1963 הוא מגיע לארץ, לפני שהוא משתקם בנתיבות, היו לו כמה מסעות, הוא הגיע קודם כל כאברך צעיר, שם הוא התחבב מאוד על רבי שלמה אליעזר לפנדרי, שהיה קדוש השם מכובד, גם הוא הגיע מדמשק, ואחר כך בצפת, ובירושלים, בסוף הוא גר ברחוב אלפנדרי, הרחוב שקרוי היום על שמו, הוא חיבב את הבבא סאלי חיבה יתרה, גם שהוא היה צנוע ונחבא אל הכלים, תקופה של הבבא סאלי לומד בישיבת פורת יוסף יחד עם רבי עזרא עתיה, זה גם אחד הדברים שלא כל כך מפורסמים, הוא למד איתו בחברותה והיה להם קשר תמיר ונעלם, הוא חוזר למרוקו, שוב הוא מכהן שם כרב, ועד שזכה להגשים את חלמו ולעלות לארץ הקודש, כן. וזה גם נדבר על זה כנראה. כשמגיע באמת ליבנה שמה, ובא ונפגש עם ראש השיבה, ושואל אותו על הבעל שם טוב, וראש השיבה מקטרג על הבעל שם טוב, אומר לו, מה הבבא סאלי? הסיפור הזה ממש סיפור מזעזע כל לב, הוא מגיע ליבנה, שם היה גם קרוב משפחתו רבי אברהם רבי חציר, היה הרב הראשי, הבבא סאלי מנסה להשתקע שם, מגיע איזה יהודי תלמיד חכם, ואגב, אם נדייק קצת בעובדות, זה לא ממש הוא זלזל, רק נבין. הוא ניסה לערוך אלו השוואות בין העבודה, לימוד התורה של הגאון מווילנה, לבין זה של הבעל שם טוב, שומע זאת הבבא סאלי ואומר שני דברים. כולל כבר לא יהיה לבן אדם הזה כאן ביבנה, ודבר שני, אני לא נשאר פה אפילו רגע אחד. מנסים להניע אותו, כבוד הרב, זה לא מעיד על הכלל. אומר, מי שמדבר על אור שבעת הימים הבעל שם טוב, אני לא יכול להיות בעיר כזו. שני הדברים קרו. קודם כל, הקול שלו נסגר למחרת, כאשר גילו אלו העניינים שהיה לו עם הרשויות, ודבר שני, הבבא סאלי באמת אורז את חפציו, ומשם הגיע לאשקלון, מאשקלון לירושלים, ועד שהגיע לנתיבות, שם כל הציבור מכיר אותו עד היום הזה, ושם מנוחתו קבוע. חיים ברזילאי, אמא שלך הייתה מבשלת? אמא שלי הייתה עוזרת לרבנית עליה שלום. אני זוכר שהיינו גרים ברחוב בר גיורא 365 על 14 בבאר שבע. הגיע מבאר שבע לנתיבות, זה היה שעה ורבע, לא כמו היום, 20 דקות. כן. דפשה על הגז. כל רב. אני אתחיל עם פעם אחת, ב-28 לחודש עוברים להגיע לנתיבות, צריכים להגיע למרכז גילת, שם יש בנק דיסקונט, אני זוכר הייתי בגיל של הבן שלך. אז אם יש לי את אחד צריכה להוציא את הכסף שלה, את הקצבה שלה, זה היה 300 לירות. טוב, שמה את הקצבה בתיק, לוקחת אותי, היה אוטובוסים מאוד ישנים של לילנד, מי שזוכר עם החוט הזה ככה, אתה לוחץ, ואם הנהג לא עוצר, לא לחצת, אבל החוט לא עבד, ככה, משהו עתיק. עד שמגיעים, והכבישים לכבישים, טוב. הגענו לבית של רבא סאלי, אני זוכר הבית של רבא סאלי היה בית של עמידר, בית מאוד פשוט ואני זוכר שהיה מטבח, במטבח היה שולחן, שקית ניילון של כסף, כל מי שהיה רוצה היה שם, ביום שישי רבא סאלי היה הולך לישיבה של רבי סחר מאיר ושם היה מחלק את זה לאברכים, סיפר לי רב אלפסי, הוא אומר לי, רבא סאלי בפעם הראשונה שהיה הוא אמר, תקרא לאברך הזה 30 ילדים זה יש לו 5, זה המצב שלו ככה, זה יש לו ככה, הכל, הוא היה ממש העיניים שלו כמו והיה נותן את הכל, הכל, לא היה משאיר הגורל לעצמו. אז אמא שלי ראתה ששמים כסף, שמה את כל ה-300 לירות. ותבין, ה-300 לירות זה המשכורת החודשית שלה. אז היא יוצאת, ובלב שלה אומרת, איך עשיתי דבר כזה, איך אני עכשיו אחיה? אבל מה אני אעשה, אני אבוא להגיד, בוא נעשה לי, טעיתי, לא. חזרה הביתה ואמרה לי, חיים, תראה מה קרה איתי וזה. הגיעה לבאר שבע, ברחוב בר גיורא, שאמרתי לכם, יש שני כניסות, כניסה ראשית, כניסה אחורית, מצא את ה-300 לירות על המדרגות של הכניסה האחורית. וזה נמצא בספר מעשה ניסים, לא זה, בחלק הבא, בעמוד 11. פתאום, פותחת עיניים, רואה 300 לירות מול העיניים. את ה-300 לירות שלקחה מהבנק. וואי, וואי, וואי. זה כתוב בספר פה גם, אבל לא בחלק הזה, לא מצאת החלק, לכן... ואז היא נכנסה ללחץ, מה עושים? ידעתי שאמא שלי בלי לחזור חזרה, היא לא תישן בלילה, קיבלה עוד פעם מסכנה לחזור, עד שחזרה, הגיעה ב-8 בלילה, אין אנשים, מתפללת ש... למה לחזור? לחזור, מה? קרה לה משהו עם הבבא סאלי, אמרתי לה, אמא תחזירי, תתחיל לבבא סאלי עוד פעם. אז היא הלכה, ראיתי, ידעתי, לא תישן.
היא הלכה, ואחרי זה 20 דקות, אין אף אחד. פתאום הרבנית יוצאת ואומרת, בואי הרב קורא לך. טוב, נכנסה מסכנה, אמא שלי בוכה. ותיבדל לחיים ישבת פה, הרבנית ישבה פה, ואמא שלי ישבה בצד. הרב אומר לרבנית, תגידי לה שתיתן מה שהלב שלה רוצה לתת. שבועיים אחרי הייתי שם, אז בבסל היה לו מישהו נהג שאוטו, שזה, מי שזוכר את הפז'ו 404. אבל לפני היה סוסית היה. וזה לא היה שלו, מישהו שנוהג. מה צרפתי? אני זוכר את הצרפתי כזה. מה זה, זה, בבא סאלי ככה, זה רב שלנו, אני רוצה לקנות אוטו, ככה. הרב אומר, אני לא רוצה שום אוטו, לא. אני קונה אותו. לא שאל, הלך, הביא מרצדס, שחורה חדשה. טוב, הביא, כל הרב ברך אותו, וזה. שיצא, הרב אמר, לשמה, שאלפסי, אתה לקח את המפתחות של האוטו האלה, תקשור את הבד, באוטו הזה לא נוגעים, אוי ובוי, תגמור, תביא את המפתחות פה. שלוש שנים האוטו היה בחנייה. בא בן אדם הזה, אתה יודע, בן אדם שתורם, הוא מרגיש קצת, יא חביבי, עכשיו בוא נראה מה העניינים, בא, אני עכשיו כבר כמו בן בית. הוא בא, הוא רואה את האוטו מכוסה, מירים רואה בין העלונים, חשכו עיניו. בא ובחר, כבוד הרב, רבנו, למה, מה, התחיל לבכות, אני נתתי את זה מהלב שלי, אני לא... בבא סאלי אמר עליי, הוציאו כל איש מישהו מעליי, אף אחד שלא יהיה, לא רצה לפגוע בו, ואז הוא יושב אמר לי, בני נשמע, אני כסף של חילול שבת לא לוקח. אבל אם אתה מבטיח לי שאתה שומר שבת, הראשון שיקח אותי למירון באוטו הזה זה אתה. הוא הסכים, לקח אותו, היום הבנים שלו אברכים. בבא סאלי לא הלך, שם אותו לא בהידברות, לא אמר לו שום דבר, כלום, כלום, כלום. העיניי ראו ולא זר. שבא איזה מישהו נכה ממש עם עגלה של יד שרה, לא יודע אם זה היה צרה, אז בזמנו נכה, בא עם מונית ועד שנכנסו אותו. הוא יצא עם העגלה סגורה והוא הולך על הרגליים שלו. אמנם לא הלך ממש, אבל הלך ממש. גם הרב דיק של מבר שבע, גם כן, ראה במועיניו ילדה שאבא שלו הביא אותה ככה על הידיים נכה, נכנס לבבא סאלי, אחרי שעה יצא על הרגליים. משהו פלא פלאים, זה פלא פלאים בבבא סאלי. אנחנו מופתים וסיפורים וניסים ונפלאות בו השם. אבל הגדולה של הבבא סאלי, זה אני החצוף הקטן, הייתי קטן, הרמנו את הבילון, עלינו על הבלון של גז, בזמן שהבבא סאלי לא מול אנשים, שולחן כזה ענק, מלא ספרים כמו העובדיה, יושב והוגה בתורה, משהו פלא פלאים, משהו פלא פלאים. תתאר שנייה, איך זה נראה? מה הוא למד בדיוק? אני לא ממש ראיתי את הספרים, אבל ראיתי ספרים פתוחים, והוא יושב ומתעמק, והכל שקט, אתה מרגיש ככה, כמו שהייתי אצל הרב עובדיה הרבה שנים, והייתי עוזר של הרב, והייתי רואה, עד שבא שטרית, הרב יושב ככה, אתה מרגיש ממש כמו... וכשהוא יושב, אני זוכר אותו... אז זה ישן אצל הבבא סאלי, צריך לציין חצי שעה ביממה, כשהוא... לא תופס בקושי מקום במיטה, והרגליים שלו מגולות כדי שלא יימשך בשינה. אני ישנתי על המיטה שלו, אני נגעתי בשולחן של רבי יעקב אבוחצירא, הרב, היה לו שולחן של רבי יעקב אבוחצירא, אצלו. הוא היה טובל במקווה קר, טבענו פעם עם רב רוסו פעם לטבול באחד ההילולות, וכמעט מתתי שם, מהקור. תראה קצת עם התרבוקה, לכבוד ההילולה של הבבא סאלי, 37 שנה. לכבוד הקדוש ריבי, ישראל אבוחצירא. לכבוד הקדוש ריבי, לכבוד הקדוש ריבי. לחיים, מוצ"שים, נשמה, בשורות טובות, חודש שבט. עוד מעט נדבר עם מר לנצמן על הצמיחה שכל אחד יכול לקחת אותה ולנתב אותה לדברים טובים ומועילים, גם כשהוא נמצא לכאורה בעומק הבור, איך עושים את זה בדיוק. אבל לפני כן על הקשר של הבבא סאלי עם הרבי מלובביץ', רבי שמריהו בוטמן,
אחד הרבנים כאן בבית הכנסת אוהב ישראל בבית הרמית אילית, בית הכנסת של חב"ד, שכאמור אתם רואים כאן הכל שלד, עדיין לא בנוי, על כל מתכונתו, אבל בעזרת השם אולי בזכות השידור הזה יקום מישהו ויעזור בבית הכנסת, ויש סוף סוף משהו ככה נורמטיבי להיכנס אליו עם ההוראות של הקורונה. הרב בוטמן, מה הקשר המיוחד הזה שהבבא סאלי אפילו כתב מכתב לרבי לבוא להיות שם בצילו, נכון? כן. מכתב כזה. המכתב הזה פורסם בשנה שעברה, פורסם אני חושב בעיתון כפר חב"ד, או בעוד כל מיני מדיה למיניהם, רואים מכתב שהבבא סאלי כותב לרבי, שמכיוון שהרבי נהיה לרבי, הוא רוצה לטוס לניו יורק ולהיות חסיד של הרבי בניו יורק, להיות תחתיו ולשמש אותו, להיות בטל אליו לגמרי, אני לא זוכר את הלשון מדויק. ויש גם את התשובה, גם התשובה פורסמה. הרבי נותן שם תוארים לכבוד הבבא סאלי. ממש, כן. כן. עכשיו, במכתב חזרה הרבי אומר לו שהתפקיד שלו זה להיות בארץ ולהפיץ את היהדות בארץ. אם דיברנו כאן על בית הכנסת, בעצם המחנה המשותף בין הרבי מלובביץ' לבין הבבא סאלי, זה שהם דאגו לכלל עם ישראל לרומם את המוכניות שלהם. הם לא נשארו ספונים בארבע אמות שלהם ודאגו רק ורק ללמוד תורה. הם הוציאו מעצמם ודאגו לכלל עם ישראל, שעם ישראל יהיה כמו שצריך. כמו שראינו את הסיפורים של המופתים, בעצם כשצדיק עושה מופת, אנחנו חושבים שברגע שהוא עושה מופת, אז הוא מתרומם. כמו איזשהו פוליטיקאי שעושה איזשהו מהלך מדיני, אז כולם מחבבים אותו, אז הצדיק לוקח מופת, עושה מופת, אז הוא יותר מתרומם, זה יותר טוב לו. אבל האמת היא שזה בדיוק הפוך. כשצדיק עושה מופת והוא מתגלה, זה גורם לו ייסורים. הוא רוצה להיות מחובר לקדוש ברוך הוא. הוא לא רוצה את הכבוד, הוא לא רוצה את ההילה, זה רק מפריע לו. ולמה הם עושים את זה? הם עושים את זה בגלל שיש להם אהבת ישראל, מבטרים בעצם על ההתחברות שלהם לקדוש ברוך הוא, כדי לחבר אותנו לקדוש ברוך הוא. כל סיפור מופת הוא דורש מאמץ מאוד גדול מהצדיק מצד אחד, אבל מצד שני הוא מרומם את היהודי. אגב, יש לי גם סיפור מעניין של מופת מהבבא סאלי, שאני לא חושב שהוא כתוב בשום ספר. יש לי דוד, יותר נכון, היה לי דוד, הוא נפטר, הרב ישראל גוטמן, והוא שנה אחרי החתונה הגיע בשליחות הרבי לבבא סאלי. והבבא סאלי נתן לו כוס ערק, ולאחר מכן נתן לו עוד כוס ערק, הוא ביקש ממנו לגמור את שתי הכוסות, ואז הבבא סאלי בירך אותו שיהיה לו ילדים. עכשיו, אצלנו מקובל שאנחנו לא הולכים לצדיקים אחרים לבקש מהם ברכה. יש לנו את הרבי, זה אבא שלנו. כמו שאני לא אלך לבקש משכן אחר אוכל, למרות שיש לו אוכל בשפע, יש לי את אבא שלי, אז אותו דבר, אנחנו הולכים לרבי שלנו. הוא יצא משם, והוא אמר, אני לא ביקשתי ממנו ברכה. הפריע לו שהוא קיבל ברכה כאילו לא מהאבא שלו. והברכה התקיימה, אבל החוכמה היא, זה לא שזה יתקיים בו שנה אחרי. 17 וחצי שנה לאחר מכן נולד לו הבן הראשון. וואו. זאת אומרת, הבבא סאלי בירך אותו בילדים, הוא כבר ראה מראש, והוא בירך אותו 18 וחצי שנה לאחרי החתונה נולד לו הבן הראשון. וואו. הוא יאכל שנה אם אולי היה... זה ברור. אתה מדבר על איזה משפחת דייץ' מאוד קשורה לבבא סאלי. לא, משה דייץ' שיאריך ימים. יוסף. כן, זה, כן, אבל משה, בעל חסדי יוסף, אחד האחים, משה מאוד קשור לבבא סאלי. והוא הלך, ככה פעם סיפר הרב חיים שלום דייץ', ראש כולל צמח צדק, הלך לבבא סאלי, אחד האחים, וביקש שאחותו תיפקד. אז הבבא סאלי אמר לו, המצב קשה, המצב קשה. וככה שנה אחרי עוד פעם בא אליו, וביקש ברכה לאחותו שתיפקד. אז הוא אומר, או, היא כבר נושה, היא כבר נושה, אומר לו הבבא סאלי. קשר לאחותו, אומר, יש משהו שאני לא יודע? אומר, לא, כל אותו דבר היא אומרת לו. היא הולכת לעשות בדיקה, מספר שהיא נפקדה והיא לא ידעה מזה בכלל. הבבא סאלי ידע. אז יש לא מעט סיפורים כאלה. יש את התכין טוב. יש סיפור חזק. רגע, רגע, עוד שנייה אחת. לפני הסיפור החזק, אני באמת רוצה לשמוע, לחזור רגע לרב זכאים. מה, הרבה מאוד אנשים רוצים ללמוד היום זוהר וקבלה ורזין דרזין. לצערנו הרב לא כולם ראויים לזה ולא כולם יודעים להיערך ללמוד קבלה. אני יכול לדבר איתך מדברים שאני ראיתי בעיניים. כי באמת צריכים הרבה הרבה הנהגה של צניעות ויראת השם, שהלוואי ונגיע לדרגה כזו או אחרת. אבל מה הבבא סאלי למד? מה הייתה מהות תורתו לימודו? אז לומר זאת ככה, הבבא סאלי כמובן שהיה נאמן לדרך של חז"ל הקדושים, שאדם צריך למלא קרסו בשעה ובפוסקים, לפני שהוא מתחיל להתעסק בענייני סתרי תורה ומעשה מרכבה.
היות והוא היה באמת בן אדם מורם מעם, והיה ראוי לכך, אז אכן מגיל צעיר כבר הכניסו אותו, דודה ומשפחתו, לתוך כבשונה של עולם הקבלה. יחד עם זאת, לא ראית שהבבא סאלי עשה מהעניין הזה פרסום, אני כן קראתי שלמרות שהקבלה של רבי יעקב אבוחצירא, יש מעט הבדלים. הכל הרי מגיע בסוף למקור אחד, אבל קבלת הרש"ש, קבלת רבי יעקב אבוחצירא, זו שפה קצת שונה. עם זאת, הוא לא נמנע מללמוד גם את הקבלה של חכמי בית אל אשר בירושלים. הוא ספג לתוכו הרבה הרבה קבלה, אבל כפי שאמרת, ריבוי, באמת היסוד היה צניעות. אפרופו העניין שהזכיר הרב בוטמן, קראתי שהבבא סאלי לא אחת היה פשוט בוכה ואומר, אני לא יודע למה אנשים מגיעים אליי. הוא אמר את זה בשיא הרצינות, והוא אמר, היי, יש ניסים ונפלאות, אני בטוח שהמעט זכויות שיש לי, כך הוא אמר בענוותנותו, זה נלקח ממני. כמה פעמים הוא ביקש שיפסיקו לבוא אליו, הוא חושש, הוא מפחד, אולי הוא לא ראוי לזה. עד שכמובן הגיעו אליו אבות אבותיו ואמרו לו, זו השליחות שלך והמטרה שלך, ולמרות הכל הוא לא נרגע מזה. רק מתוך אהבת ישראל שבו, ממש, כפי שאמרת, זה רק אהבת ישראל, שאדם מוכן לצאת מההסתר וההעלמה שלו, הוא לכשעצמו די לו בקו חרובים. כמו שדיברו על הסעודות שהוא היה עורך לכולם. אבל הוא, בקושי היה תואם, בקושי היה בכלל נוגע, והיה מקפיד על כל אחד ואחד שיוכל וישתה. כך בעניין המופתים, כך בעניין הישורות. הוא אמר, אני לא יכול שיש יהודי שסובל. סיפור שפעם באה אחת שהייתה, בא מישהו שאשתו הייתה מקשה ללד, ושעות, שעות, לא מצא, לא, הלידה לא מתבצעת, והאישה בייסורים נוראים. הוא אמר, אני צריך ללכת למקווה עכשיו, תכינו את המקווה. הוא זקן וקשיש וחלוש. ניסו להניע אותו. זה מסוכן, אתה לא מרגיש טוב. יהודיה בצער, אני לא יכול לעמוד מנגד. אז אתה יכול לברך אותה כך. לא, לא, צריך פה לשדד עמקים. הוא ירד למקווה והשתעה שם זמן גדול בכוונות, ומנסים להגיד לו, אבל היא לא ממש מאנשי שלום. מה פירוש? יהודיה בצרה, אני יכול לעמוד מנגד? הוא לא היה מכניס לפיו אוכל ולא משקה. ורק חשב איך להטיב עם השני, איך להטיב עם הזולת, וכאמור את הדבר הכי יקר לו, הוא נתן את ההסתר שהוא רצה בו כדי לעזור ולסייע. ולכן בעידן הזה, כפי שאמרת, שיש רנסנס גדול לא, לקבלה... לא, אמרת נגלה, זאת אומרת, ספרים של קבלה, של זוהר, אנחנו יודעים שהוא למד במעט בליקוטי תורה של אדמו"ר הזקן, ששבוע שעבר היה יום היורצייט שלו. הבבא סאלי שהיה במרוקו, אבל מצודתו הייתה פרוסה על כל ענפי הלימוד, ובעיקר הרבה הרבה היה לומד את תורת החסידות, שזה באמת דבר שהיה מאוד מאפיין את הבבא סאלי, עליו השלום, שהיה ממש בקיא בספרים, בהם ובשמותיהם. קראתי, הם הגיע לאדמו"רים מסוימים, ראו חכם מרוקאי, לא ידעו מי עומד לפניהם, והיה פותח את פיו בחוכמה ומגלה להם דברים שהם לא מכירים מהספרים ומהשושלות של אבות אבותיהם, וכמובן כפי שהזכרת, תורת חב"ד והקשר המיוחד שהיה לו. ואני גם חושב שהבבא סאלי, למרות שהוא לא אמר בזה דברים מפורשים, אבל יש לנו את הדרך, יש דרך איך לגשת לכל דבר, קדושה, טהרה, הכנה גדולה, ולבנות את זה נדבך על גבי נדבך. זו הייתה סוד גדולתו של הבבא סאלי עליו השלום, ומזה אנחנו צריכים ללמוד מוסר, לדעת, לבנות את עצמנו היטב כדי להיות ראויים באמת ללמוד את התורה הקדושה הזו, שזה באמת דברים שהם נשגבים ביותר. נו, יש סיפור שהוא חזק ביותר, שהבבא סאלי היה באיזה מקום, במרוקו, ושם לא היה מקווה לנשים. הוא הכריח את ראשי הקהל לעשות מקווה, זה היה המון כסף, הוא אמר, ניתן לי כיסי, אני לא זז מפרט שלא עושה מקווה. עשו מקווה, עשו את הכל כמו שצריך. אחרי שהכינו את הכל והגמילו כבר מים, אז איזה רב אחד אמר, כבוד הרב, רבי יהודה עייש, פה בדבר הזה. אומנם זה לא להלכה, אבל רבי יהודה עייש, פה בדבר הזה. הייתה שאלה על המרזב שמה, כן. כן, הוא תוריק את המים, כבוד הרב, עכשיו זה טבת, מה, איפה תוריק את המקום? תורידו, ובזכות רבי יהודה עייש, בפעם הראשונה הוא גם התפלל, שבקיץ ירד גשם ירד, רוקן את המקווה, ועוד פעם עשה רק בשביל רבי יהודה, אמר לו רבי יהודה עייש, עשינו בכבודך, אתה תעשה לכבודנו, ועוד פעם ירד מים, והמקווה התמלא. זה משהו פלא פלאים. שתי תלמידים היו לבבא סאלי, שהם היו, אחד מהם זה הרב שניאור על הרב שלו, שזכיתי קצת לשמש אותו, והשני, רבי יהודה שטרית. המקובל הרב שניאור. כן, רבי יהודה שטרית היה רבה של עפולה, אחר כך בא לנווה יעקב. אני זוכר, אני זכיתי להיות כמה ימים לפני שהוא נפטר עם רבי יהודה שטרית, לבקר את הבבא סאלי בבית חולים, הוא היה כבר שלושה ימים לפני שזה. אבל הרבנית קראה לרבי יהודה לבוא לנסות, היא חשבה אולי, ואז יצעקו לו, רבי יהודה פה, רבי יהודה פה. פתאום קם ככה, ואמר לו, רבי יהודה, אש נעתיק, מה ניתן לך, מה אתה תלמידי חביבי?
אמר לו, אני לא יודע מה. בא לתת לו איזה כיפה, היו כמה כיפות לבבא סאלי, איזה כיפה, אמר לו, אתה ראוי לכיפה שעל הראש שלי. שם את הכיפה על הרבי יהודה שטרית, ואמר לו, עכשיו תברך מבורך. וכשרבנית אשתו של הרב עובדיה הייתה חולה, ואמרתי לה שיש את הכיפה הזאת, נתתי לרב עובדיה את הכיפה, לא רצו להחזיר לי אותה. עד אחרי זה שלושה שבועות, משהו מדהים. בבא סאלי היה, מי שמסתכל רואה, הוא ידע להסתיר את עצמו, חשבו שזה יהודי זקן שיושב, אני זוכר שיושב על כיסא משרדי, חום כזה, סידור עם רפי ירוק, הוא היה קורא תהילים, הוא היה עיוור בעין, על משהו מסוף ימיו, הוא היה קורא תהילים, חשבו אנשים, זה ככה, אתה יודע, קורא תהילים, אבל היה, הוא היה מסוף העולם ועד סופו, והיה תמיד חכם עצום, משהו שאי אפשר להבין. אבל דיברנו כל שהזכיר, באמת למד מליקוטי תורה, תורה אור של אדמו"ר הזקן, שאפילו ביום הכ"ד לטבת, יום היורצייט שלו, היה ככה עושה סעודה גדולה לכבוד היום האזכרה של רבי שניאור זלמן מלאדי. דרך אגב, גם את החתן שלו, אחד החתנים הוא בחר, כי הוא ככה... הרב אריה, לא? הרב ישר, הרב ישר אדרי, החתן שלו בחר בשפק, היו חבר'ה ליטאים, תלמידי חכמים, והיו כאלה שהם קשורים לבעל שם טוב. הרב ישר היה קשור לבעל שם טוב, וזה היה אחד השיקולים שהוא בחר אותו. באמת, צריך לדעת שאנחנו סיפורים ומופתים, גם את הקשר שלנו עם הרב מרדכי אליהו, זכר צדיק לברכה, והרב זקן המקובלים, הרב יצחק כדורי, שהשבוע יום האזכרה שלו, בזמן שבו אנחנו מקליטים את התוכנית, והיה כאן בקשר באמת הדוק, אנשים שבאמת ידעו את רזין דרזין של התורה, את הפנימיות של התורה, את הדברים הסודיים, שרק אנשים בדרגה כזו ידעו ואיך להתחיל את זה. בפסק כשהיה לומד, הוא היה לומד גם לקוטי מוהר"ן, אני זוכר, הוא היה קם לומד על לקוטי מוהר"ן בעמידה. לקוטי מוהר"ן לא היה זז מהשולחן, ותניא לא היה זז מהשולחן. זה היה, אני זוכר את לקוטי מוהר"ן שהיה מונח על הזה, גם רבי דוד אבוחצירא לומד לקוטי מוהר"ן בעמידה. אם מותר להוסיף, ראיתי אחת ההנהגות שלו המיוחדות, זה פלא, הוא אמר, תורה לא לומדים ככה ברווחה עם שולחן. ממש, החזיק בזה לאורך כל ימיו. הוא היה יושב שגרה מזרחית ומחזיק את הספר. ומדובר על שעות, על גבי שעות. אגב, הוא גם העיד על עצמו שהוא מקפיד, אומר, אבות אבותיי סיימו את הזוהר כל יום, אני משתדל כל שבוע. ובאמת, כמו שאמר רב חיים, אחד הדברים המופלאים, שבשנים האחרונות לחייו אנשים נכנסים, רואים אותו רק עם זוהר. אבל מהזוהר הזה הוא ראה את כל התורה כולה, את כל ההשתלשלות, כי אכן, כאמור, לולא שיש בידינו עובדות ומסמכים ודברים, באמת היינו טועים ולא יודעים מי הוא, כמה הוא היה גדול בתורת הנגלה, אבל באמת היה איש גדול בכל השטחים כולם, ולא פלא שבאמת, ככל היוצא מפיו יעשה. עוד איזה משהו עם התרבוקרא ו... לפני התרבוקרא, כשהרב עובדיה היה דיין, אז היו בבאר שבע, היו עם הרב יצחק יוסף, הרב יצחק יוסף שאליתו סיפר, הוא אמר לו, אבא, בוא נלך לבבא סאלי, אומר לה, אין לי זמן, אני צריך תיקים. הרב, בוא נלך, בוא נלך. ואז הלכו, ואז נכנסו, ואז אמרו לו, כבוד הרב, יש פה הרב עובדיה, בא לי אביע עומר. אז הרב בבא סאלי התחיל להגיד לרב עובדיה על אביע עומר, אומר לו, הרב, איך אתה יודע? אביע עומר, אביע עומר שלך הגיע לי למרוקו. שאל אותו שאלות וענה לו דברים, הוא אומר לו, אם הייתי יודע שאתה בא, הייתי שוחט כבש בשבילך. הוא אמר שהרב עובדיה הוא דור של... של... כן. גדולים. זה הזכות, ואנחנו, הבבא סאלי, תדעו לכם, גם אחרי פטירתו, הוא גדול מאוד, מי שמבקש, רק מזכיר את השם הזה, הרבי עומר ברג'ל אומר, עליו השלום, הוא היה הרי, בצהר יום אנחנו באמצע ללמוד את הספרים שלו, כן. הוא מספר הרבה על הבבא סאלי, הוא סיפר סיפור אחד, הבבא שלי, כדאי להגיד, לספר אותו, בשם הרב ברג'ל, עליו השלום, בא איזה אחד עם סרבל בחורף, והיה לו עיתונים לא צנועים בתוך הזה, הכניס אותם בפנים ככה, סגר, צריך לקבל ברכה עם הבבא סאלי. טוב, בא, הבבא סאלי שם את היד, אוי, אותו מושך את היד ככה. אז אמר לו, תגיד, אתה לא מתבייש? הוא עושה לו ככה גם בכיס. הבבא סאלי, אתה לא מתבייש? אתה בא אליי ככה, אתה רוצה גם לא רק את עצמך לתמות אותי. לך, תלך למקווה מיד, תזרוק את כל הדברים האלה, תקבל על עצמך שאתה לא נוגע בזה יותר, ואחר כך אני אבוא לברך אותך. הוא עשה את זה באמת ככה, הרב ברך אותו, והיום הילדים שלו אברכים. זה משהו פלא זה. הוא לא יושב ואומר, תשמע, תשמע, תעשה שום דבר. כן. רק את הדבר והחיזוק זה משהו... רוצה שמשמע קצת תרבוקה וממשיכים הלאה, קדימה. עוף השכונה זה השיר שהבבא סאלי כתב וישר בעצמו. יאללה, תביא את הבתים, איפה אני יודע את הבתים? תתחיל עוף השכונה, ואני יודע... כי עוף השכונה... Yeah.
חנוכה והשמחה בכלל לפני את הבבא סאלי, מאוד מאוד. בבא סאלי כתב את השיר הזה? הוא כתב כמה שירים, לא זה, אבל זה אחד משירי המשפחה, אגב, ריבועים בירושלים. כן, בטח. עושים עוד משהו. בטח. כמו שאמרנו, הייתה לו עבודה גדולה גם להכנסת אורחים, ולא היה מניח לאנשים, והרבה הרבה ישועות התגלגלו דרך הכוסות הרק הללו, כאשר אנשים שהיו להם מחלות רקע לא עלינו, ואנשים במצב, אני רק חושב אם היה עכשיו בתקופת הקורונה, איך היינו מסודרים יותר, אבל אז, הוא היה מנה אנשים, הרב, הרופא עשה עליי, תשתה אני אומר לך. ולא היה, אפשר להגיד לא, ואנשים היו יוצאים משם בריאים ממש, וחזקים לשנים. היה רופא פעם שכיבד אותו בשקדים, הנה למשל רופא אחד אמר לו, הרב, אני אלרגי לשקדים. רופא בסורוקה, והבמסאי לא היה מוכן לקבל תאונה מבן אדם, או לברך מישהו בלי שיקח. אמר לו, במסאי, תיקח את השקדים. אמר, כבוד הרב, כשאני לא אוכל שקד אחד, כולי מתגרד, נורא נוראות. קח את השקד, ואני מבטיח לך שהכל יהיה בסדר. וככה, ועד היהודי הזה עוד חי בינינו, הרופא הזה, הוא אומר, עד היום הוא אוכל שקדים, זה האכילה שלו היום יומי. והוסיף שלכל העניין הזה של האכילה, שכמובן הייתה מכוונת לשמיים, הייתה לו עוד מטרה, הוא היה שר שם הרבה מהפיוטים של אבותיו ומהפיוטים שלו. ודוד היה. והפיוטים של חכמי אבוחצירא, הרי מי שיודע, הם מלאים ערגה וכיסופים וסודות התורה ומלא מלא ענייני קבלה ששזורים בהם, והיה לו כאין עניין, לבבא סאלי עליו השלום, אגב שבקושי היה אוכל, אבל העניין הרוחני של הסעודה, השירה והדברי תורה, זה היה חלק גדול שתפס מקום. ממשיך דרכו, הבבא ברוך. כאמור, עם הכנסת אורחים גדולה, כל הילולה, התהלוכה של ספר התורה לכיוון הציון הקדוש, עם רבבות האורחים, הפעם אני מאמין בגלל מגבלות הקורונה, זה יהיה מצומצם מאוד. בלולה, הצדיק נמצא. סיפר הנהג של הבבא סאלי, סיפר לנו שפעם הבבא סאלי ביקש שהנהג ייקח אותו לקנות אבטיח בעזה. כן. אבטיח בעזה. הוא הולך לנסוע, נוסע, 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 אומר לו, תלך לפה. דוכנים של אבטיחים הכל, לך לפה תעצר, פה. הוא הולך, אומר לו, תביא לו הרב אבטיח, הוא הביא לו מלמעלה, אמר לו, לא, אני רוצה את האבטיח שלמטה, זה הרב יצביע על האבטיח הזה. יצביע על האבטיח, הוא אומר לו, זה, אני אשלם לך כמה שאתה רוצה, תוציא, הוא יקיון את כל האבטיחים, לקח את האבטיח, הרב חתך ברך על זה, נתן אותו בחזר, אמר, תודה רבה, תחזור חזרה. הוא אומר שהיה גלגול של אחד התלמידי חכמים בתוך האבטיח הזה, שנמצא בעזה. רק שתבינו, מה, היה משהו ש... משהו פלא, פלא, פלאים זה היה, משהו לא רגיל, לא רגיל, לא רגיל, לא רגיל. טוב, בואו נעשה ככה במעבר חד, עם התוכנית הזו מוצא של נשמה על הבבא סאלי, על קצה המזלג כמובן, כי יש כאן סיפורים ודברים ש... או דברים שמדהימים שעוד אפשר לספר, אבל במה שאפשר להכין בזמן הקצר שיש לנו, אז ככה נגענו על קצה המזלג. הקאוצ'ר, משה לנצמן, בוא ספר לנו על חודש שבט, באמת זה, איך... זה לא מעבר כזה חד, כי הרי הבבא סאלי כולו היה צמיחה. כן? זה היה צמח, כולם שאבו ממנו את, בעליה, את הגדולה, כן? הוא הביא לכולם את הגדולה שלהם. אז באמת, אתה עם הכלים שיש לך ואתה מטפל בלא מעט אנשים, איך באמת אפשר לצמוח כשנמצאים באמת למטה ולכאורה חושך עצום, נפילה גדולה, איך עולים למעלה? הרי כולנו רוצים לצמוח, כולנו רוצים לגדול. יש שני דברים בחיים, שאנחנו מרגישים שאנחנו בגדילה וצמיחה. ואחד מהם זה בעצם שאנחנו לומדים דברים חדשים. ככל שאנחנו לומדים דברים, אנחנו מרגישים שאנחנו גודלים, צומחים. ובנתינה, שאנחנו נותנים לאנשים. תחשוב, הבבא סאלי הנותן. כל בן אדם שנכנס אליו לא יכל לצאת עם ידיים ריקות. אם זה היה בשתייה, ואם זה היה באוכל, וכל הדברים האלו. אבל בוא ניקח את זה לשבט. לשבט אנחנו נמצאים בצמיחה, ממש בצמיחה, שאנחנו רוצים לנטוע עץ. אם אנחנו רוצים לנטוע עץ תפוחים, מה אנחנו עושים? לוקחים גרעיני תפוחים. אם אנחנו רוצים לנטוע עץ תפוזים, מה לוקחים? גרעיני תפוזים, כן. אם כל עץ שאנחנו רוצים לנטוע, אנחנו צריכים לקחת את הגרעינים הנכונים. אם אנחנו רוצים לגדול, לצמוח, כמובן במובן החיובי, למקום טוב יותר, אנחנו צריכים לקחת את הגרעינים הנכונים. ואם אנחנו יכולים ללמוד מהבבא סאלי, שממש הפתיע אותי, ששמעתי מהרב זכאים פה, על הנושא הזה שמירת עיניים, שבעצם כל הגדול, אחד הגדולות, כמובן היה לו עוד גדולות. לפני שאתה מדבר על הגרעין שנמצא באדמה, התהליך הפיזיולוגי שעובר זה ריקבון. ריקבון. וכל המיצים יוצאים ממנו. ככה הוא יכול לעורר את כוח הצומח, ולהצמיח עץ.
ככה גם אנחנו, כשאנחנו באים עם אגו וכוחי ועוצם ידי, לא מגיעים רחוק מדי, צריכים באמת להגיע לסוג של ביטול, כן. גילית משהו מאוד מאוד יפה ונכון, שאנחנו צריכים לפעמים להוריד את עצמנו בשביל לצמוח, ולא להכניס רק את האגו שלנו ומה אני, אלא לחשוב על השני, וזה נותן לנו את הצמיחה. וזה מה שאני גם מקשר את זה לבבא סאלי כל כך, כי באמת ככה צומחים, שאנחנו נוטעים את הגרעינים הנכונים ומשקיעים במקומות הנכונים, ככה אנחנו מגיעים לצמיחה. תחשבו לרגע, אם היינו נוטעים דברים שלילים, או כל מיני דברים תומעתיים, אז לאיפה אנחנו חותרים? לצמיחה שלילית. אבל כמובן, אם אנחנו רוצים לגדול במובן החיובי, בתורה, מצוות, גמילות חסדים, אז אנחנו צריכים לשים שם את הגרעינים הנכונים. כן. וזה מה שיביא אותנו בצמיחה וגדילה. ידעו קצת על הנס לרוחיים. עוד מעט נשאיר את הושיע לבנך וברך את נחלתך, ככה שיהיה ככה ישועה גדולה לעם ישראל, באמת. כי אני חושב שכולנו ככה קצת שכחנו, הרב זקים אולי. הרב סאלי היה מקשר עם הרבי כל הזמן. כן, כן. כל הזמן היה מקשר עם הרבי, זה משהו... אני חושב שלפעמים היה פעם שהבבא סאלי אמר אני אדבר עם הרבי, והוא היה לבד בחדר, באותו זמן לא היה טלפון, ואחרי כמה זמן הוא יצא והוא אמר דיברתי עם הרבי והתשובה היא כך וכך. בלי טלפון, בלי כלום. כן, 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 זה קשר מחשבתי. אבל כי הוא דומה, הרב זקים, אולי תסכים איתי, אולי לא, אנחנו עוסקים באמת בלא מעט בקורונה. עם כללים מאוד באמת, כללי זהירות שצריך. אבל הראש לעתים נדמה שהוא נשאר למטה עם הדאגות, עם החרדות, עם ה... לא יודע עם מה, עם החיסונים, אפשר... ישועה גדולה, ולא לא עוסקים, לא עוסקים, בדיוק, לא עוסקים בשורש, בעניין של הגאולה, של ביאת משיח צדקנו, של בית המקדש, אולי קצת שכחנו מזה, כל הזמן רק בקורונה, בקורונה. מה תצעק אליו לדבר בין עשר ועשר? בדיוק, כן. בדיוק, למשל למה הדבר דומה, כתוב בעלי המוסר אומרים שהיה יהודי שנקרא אל המלך, ביום ההולדת של המלך, והמלך אמר לו, שר ממני ואתנה, מה שאתה מבקש ניתן לך. אז אמרו, אדוני המלך, תראה, אני אגיד לך את האמת, לא נעים לי לספר, אבל אני סובל מגירודים מאוד חזקים. וכשאני מתגרד ברחובה של עיר, אז הפקחים מסלקים אותי. מה אתה מתגרד פה? זה לא דרך ארץ, זה לא נאות. תן לי בבקשה אישור להתגרד איפה שאני רוצה. אז כשהוא יצא משם, כולם אמרו לו, נו, מה אתה כל כך צועל? מה, קיבלתי עכשיו רישיון להתגרד לכאן שאני רוצה. הוא משפש בעולם. היית לפני המלך, יכולת לבקש שיביא לך את רופא האור הטוב ביותר, המדופלם ביותר, להעלות ארוחה ותעלה בכלל הבעיה שלך. כנ"ל אנחנו מתעסקים פעמים באמת בתפל, ואם הזכרנו אותה בבא סאלי, אז זה צריך לדעת שהייתה לו עבודה גדולה בתיקון חצות. ולבקש על צער השכינה, הוא אגב הזהיר שבל יעין אדם, לא משנה איש ואישה, קרוב משפחה, אפילו אשתו הרבנית, להיכנס בשעה שהוא עושה את התיקון חצות. היה סיפור חד פעמי שהרבנית נכנסה, אינני יודע מה הייתה הסיבה, והיא אומרת שהיא ראתה שלולית של מים. בהתחלה ניסתה להגיד, אולי ננקר, מה זה, מה נשפך פה? את יודעת למה אני לא מסכים שיכנסו? הנה, זאת הסיבה. לא רציתי שידעו, אבל טוב, אם כבר ראיתי לי, זה הדמעות שאני מוריד על גלות ישראל, על גלות השכינה, ובאמת, אם מכאן תצא הקריאה, לבקש על העיקר, נכון, קורונה, נכון, דאגות פרנסה, נכון, דאגות חינוך, אבל יש לזה שורש, כמו שאמר הקאוצ'ר הנכבד שלנו, לטפל בשורשים, ואז מתוך זה לגלות את הישוע. כן, בבא סאלי הייתה גלימה מיוחדת למשיח, מונחת בארון לכניסה לבית, משהו מדהים. פעם הוא ישב שם והוא היה צריך להתפנות, ואמר לבבא ברוך, בבא ברוך סיפר את זה. אם הוא מגיע, תודיע לי, אפילו שזה תדפוק לי בדלת. אתה שומע, אם הוא מגיע, תודיע לי. הם האמינו בביאת משיח. עד הרגע, ככה, כל רגע ורגע. ממש, ממש, ממש. זה חסר לנו. כן. זה חסר. כשאני רואה שלטים של הרבי, משיח, רק תעזוב, שיהיה, רק שיבוא. בעזרת השם, בעזרת השם, בעזרת השם, דיברת על עבודת השורשים, הרב לנצמן, הרב בוטמן, אנחנו באמת בחודש שבט, לקראת י' שבט, יום היורצייט של הרבי יוסף יצחק, הרבי השישי בחב"ד וקבלת הנשיאות של הרבי, העבודה של היום, קד אתקפס, התרעך, באתי לגני אחותי כנה, להביא את השכינה למטה כל אחד ואחד בעניינים שלו, אולי מילה אחת על התקופה הזו, על י' שבט, מה המשמעות של כל אחד ואחד מאיתנו בעבודת השם שלו, זה לא משנה אם הוא חסיד או לא חסיד, ליטאי, אשכנזי, ספרדי. מה הנקודה כאן בעבודת השם בחודש שבט של קשו בי' שבט? אז כמו שהזכירו קודם, אחד הדברים המיוחדים אצל הבבא סאלי, שהוא למד חסידות בצורה מאוד מאוד גדולה. באמת, כהכנה לגאולה,
זה עניין של לימוד החסידות. בדורות הקודמים, תורת החסידות הייתה מוחבאת, הייתה נסתרת, היו צריכים הכנה מאוד מאוד גדולה. והיום, ברוך השם, אנחנו רואים שלומדים חסידות בצורה מאוד מאוד רחבה, מאוד מאוד גדולה, בקרב כל החוגים. יש עניינים בחסידות שהיום אפילו לא יודעים שזה מגיע מהחסידות. העניין של השמחה, של הריקודים, העניין של ההסתכלות, תמיד להסתכל בענייני תורה, להסתכל בפנימיות יותר. הכל, ברוך השם, היום הרבה יותר חזק. והעניין הזה של שבט, חודש שבט שבו הרבי מלובביץ' קיבל את הנשיאות, הוא יחדיר את העניין של יפוץ מעיינותיך החוצה בצורה הרבה הרבה יותר חזקה, שילמדו חסידות בכל מקום, בכל זמן, שזה שייך לכל אחד ולכל אדם. אז אם אנחנו רוצים באמת לקרב את הגאולה, אז אפשר, דווקא אם הזכרנו את חבדה לטבת, את העניין של התניה, התניה מחולק לימות השנה. כל אחד יכול לקבל על עצמו, לקרוא את התניה, יש היום גם תניה מבואר, יש הרבה מאוד ספרים שמבארים את התניה בלשון קלה ופורה. צור ירום של הרב יורם אברג'ן זה משהו כן. אלה פלאים. כן. הרב יורם היה לו שיעור קבוע, הוא נתן שיעור קבוע בתניה. כן. הוא אמר שמי שלא יהיה לו תניה ביד, התניה כשיבוא משיח זה הדרכון. בצד אחד, ככה כתב הרב אברג'ן, בצד אחד תניה, אם לא יהיה לו ביד תניה, כוונה, תלמדו בידו אבל במוחו, וביד שני, לקוטי מוהרן, המשיח לא יקבל אותו. אתה לא יכול לעבור בלי ויזה, בלי נסחו. איך הוא אמר? אין מקרה אבוד, אין נידח ממנו נידח. שבו משיח, כולם עושים תשובה. לא דרכון ירוק, אנחנו רוצים דרכון אחר. כן, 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 בעזרת השם. מושיע את עמך, קדימה. מושיע את עמך, וברך את נגלתך. הורם, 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 הורם בנס, הורם בנס לבד. להודות לכולם, לכל מי שהיה איתנו כאן, תוכנית מיוחדת מוצ"ש עם נשמה, במוחם צופים יקרים, כל מוצאי שבת עם דברי תורה ואורה וסיפורים מעניינים הפעם לכבוד הילולת הבבא סאלי, 37 שנים הסתלקותו של הצדיק רבי ישראל אבוחצירא. ואנחנו רוצים באמת להודות הרב ראובן זכאים שבא והשכיל אותנו, תודה רבה לך הרב זכאים, תודה רבה. תודה רב שמריהו בוטמן על הקשר בין הרבי מלובביץ' לבבא סאלי, תודה לרב חיים ברזילאי שאימא שלו הייתה מבשלת בבית הבבא סאלי על הסיפורים המעניינים, והתרבוקה ככה לשמח אותנו, יש הרבה הרבה סיפורים והזמן לא היה קצר מלהכיל את כולם. תודה לרבו של אלפמן, הקאוצ'ר שלנו והמחל יציבים, תודה לאורי רווח היקר, תודה לכם צופים יקרים, לאלחנן בן חיים המנכ"ל של התוכנית, חברת הדרן, בשורות טובות, משיח נעו, חודש טוב ומבורך, שבו בשורות טובות, אמן. חיים לחיים.